כמה יפה הכביש את הדבר שם בצדק של עמק הנהר רון במרכז שם באדמות, אתם יודעים, אז חיילים לא היו יוצאים. That is working in Milan and they come usually during the week. להתפנות אתה מנה? לא, להיקבר. שלח את הגופה שלך, זה בסדר, אין בעיה. התעסמת? בן זקן? אני יצחק. ביטרמן? כן. אתה כבר עבד, אדוני?
זה שיש לו. החבר'ה היו רצים כמו... כאן יש בניינים יפים, כאן מימין זה ארט נובו עם קריאטידות, אתם רואים קריאטידות נקראות... We need hundreds different words. That's it for one. Or the papa, stemeskia, alcohol, tak mai. Zipo, or the papa, give her when you buy perfume now in the shop. Tiago. Ah, yeah. The fashion. And this one, Tapuria, okay? פרפום גלימה. הצבעים מתאים לחולשה, אתה יודע? איפה השקית? ב-1874 היה 100 שנה למהפכה האמריקאית.
אתם יודעים שיש להם מחנה של פולשים על יד העיר קלה בצפון. בוונציה, כן, בהחלט. כן, מאוד דומה לסן מרקו כמבנה. והנה כאן מימיננו הבית של מרשל של נפוליאון, כאן מימין. Thank you.
או שם של מקום, טולדאנו, או שם של פרח, פררה. פנטזיה טרמינל מספר 1. Se vive donde